לאט לאט שם אתה על המדרגה, אגיד קצת לשם. אני רוצה אותך פה, נעשה לעזר, אתה רואה? יש סיכוי? זה... מילימטר, ממש! הלמה של המילימטר, וואלה! מילימטר! היה לך מילימטר איתך... גז, גז, גז! נכון, נכון, נכון! כל הכבוד! איזה עבודה, איזה... конечно
לא רק בקרה. איפה הגיטרה שלך, תצטרף אליו בסטייקים.